מה קורה חברים? סליחה, כאן יואב, שרואים, כן, יש לנו פה אפיק טסט של ארנה 9 ואני מאוד מקווה לקבל שם בורלר כי יש לי 14 מתוך 20 ועוד 6, נגיד אני אקבל איזה 6 בורלרים, 5 זה יהיה ממש ממש טוב. כן, קיבלתי אפיק טסט של ארנה 9 עכשיו אני 39 גבים רגע אתם רואים 39 גביעין. אוקיי, נעצור ואני אחזור שאני אהיה בקלש רועל ויראה לכם את הריבול כי עכשיו אני בגלריה. טוב חברים, עכשיו אני אראה לכם את הריפליי קדימה. זה הריפליי שבו עשיתי את זה בעצם ו... וכן, הגעתי ל... שנייה, אני רוצה לבדוק אותו. זה עד שנייה, יש לו, יש לו. בעצם הגעתי ל... לא הגעתי, הסקתי את ה... אפיק צ'סט. בואו נצפה בזה. לא, לא צדק הכי טוב נגד לבון ולכן ניצחתי. אז בואו... אני... פשוט אני אתן לכם לצפות בזה בשקט. אז אני שמתי את הלאבה רמה 2, לא סתם לאבה רמה 2. זה אני קורא את זה. זה אני קמתי עם מיינר, שמתי אי ספיריט מגה מינים ו... עכשיו, המיינר לא היה נחוץ בכלל, והוא שמח. זה בדיוק הוא שמח, ואני בדיוק שמתי את הטור סוב, ועשיתי את זה שמח. זה היה נכון. אבל מה זה שהיה פאפס עובד, כי לא הוריד אותה, והוא השקיע את הוידאות המסקוטים. ואז יכולתי לשמור פשוט חצי ככה עכשיו הוא עושה מיליון גרוע ידע שזה קצת עכשיו הייתי צריך לשמור אי ספיריט מגה מיליון אבל זה לא אם זה לא קורה לא קורה לא קורה ספיריט גובלין זה האפשרות הכי טובה שהוא יכול לשים בעצם אוקיי אותי משחק רגיל הולך מתנות טוב בוא נחזור לחלק את הבא סתם אתם משחק רגילים בטוב לצלם אוי חבר שנכנס באמצע ואני באמצע שאתה זה מאפון זה מעצבן עוד פעם זה קורה אני מצטער מאוד זה שחקן שאני מאוד עוד שני חברים אוקיי אני צריך לעשות שחור אני המשכנו כאילו אני אחזיר אריץ את זה למקום שבו היינו הדוד שלי הייתה כאן שיש לי את המים הרי אוקיי שנייה שנייה שלי שמתי פה מגה מיניון ואייס ספיריט שגם לי מיניון והייתי שזה לא תולך עכשיו עשיתי פה לבה אוי, סליחה אם שמעתם פה לא זה משנה עשיתי פה לבה ומגה מיניון ו... כאילו שעשינו שהוא עושה מסקטים עכשיו זה עצמנו אבל בעצם המגה מיניון כבר הוריד אותך נוספתי מים לו, אני לא אמרתי לו מיניון עלי קלות וכבר מיניון הורד היה קל כי לא על הדק טוב בכלל נגד לב אז טוב בואו זה נטום שתים לב אני רוצה שישמור על עצמי הוא שם פה את זה הוא מסקיטי זה יקרה שם לא הולך לטוב בקום הזה לא הולך לטוב עכשיו זה בטוב שם להגנה נגד הלנדרד שכזה וזה יצא טוב יש לנו אפשר לראות שאני אומר לנצח את המשחק הזה תראו, אי ספיריט, מלא מיניון לא הייתי מגלה על החמודה הזאת, זה מה פתאום פתאום ולזן גלר ונצחתי טוב חברים, אז כנראה שאני עומד בעצם לפתוח את ה...
באפיק צ'סטר בלייב ולעשות, כאילו, לא יודע מה, לעשות אולי משחק הוא אמיתי אם יהיה לי אומץ ארן 9, לא סתם. זה היה הסרטון, ואם נהנתם תנו לייק וסאב כמובן, אני הייתי אוהב ויאללה ביי.